שלום, אני רוצה ללמד אתכם היום איך אפשר באמצעות מגע למנוע את מחלות החורף. אנחנו צריכים שתי ידיים אוהבות ואיזשהו שמן, אני אוהבת את שמן החורף של אינקולינה, כף פשוטה ומברשת שיניים שכבר לא בשימוש, שמתאימה לילדים מתחת לגיל 3. אז אנחנו מתחילים עם מעט שמן על כפות הידיים, מחממים את הידיים ומתחילים לעבוד מקו השיער לכיוון מטה. נחמם את המקום, נשמן אותו מעט, ומיד אנחנו עוברים לעבוד עם הכף, עם החלק האחורי של הכף. אנחנו פשוט עושים משיכות מקו השיער לכיוון מטה, עד שהאזור נהיה אדמדם. אנחנו מזרימים פה דם ואנרגיה, ובעצם עוזרים לבלוטות הלימפה שהרבה פעמים מצטברים בהם חיידקים ווירוסים. אנחנו עוברים פה עליהם, אתם יודעים, בלוטות הלימפה נמצאות פה. אנחנו בעצם משחררים את כל מה שלא רצוי לעבר מחזור הדם. מוודאים שזה נעים. נעים לך? כן. מצוין. לפי הרפואה הסינית, הרוח הקרה חודרת דרך העורף. רוח קרה מביאה איתה מחלות, צינון, שיעול, חולשה, עורף תפוס. ובאמצעות המגע הזה אנחנו בעצם עוצרים את הרוח הקרה מלחדור לשכבות היותר עמוקות של הגוף. אם אנחנו מצליחים לתפוס בזמן מחלה שמתחילה ולעשות את הטיפול הפשוט והידידותי הזה, אנחנו נעזור להחלמה הרבה יותר מהירה. אז זה עם הכף. לילדים מתחת לגיל 3 משתמשים במברשת שיניים. אוקיי? אותה פעולה עם מברשת שיניים, גם מקו השיער למטה. זה נעים להם, זה מדגדג אותם. וזה פתרון ממש יעיל ואפילו כיפי. זהו. תודה רבה.